4.5 עד 5 מטר קטנים. מתחת למים באוקבן. צולם ביולי האחרון. לא, אני הצלם וזה אחד מהאורחים שלי. אוקיי. אני מבין ואני יודע טוב מאוד שכולם חושבים שתנין יכול לטרוף מיד. ואני רוצה להשאיר אתכם במחשבה הזאת, בידיעה הזאת, מה שראיתם זאת אמת וזה מה שקרה, אני צילמתי את זה. ומה שאתם תראו בהמשך, ואת התמונות סטיל זה איך שהגענו לרמה הזאת ולביצועים האלה בשטח. אבל זו שאלה של היסטוריה, זה לא דבר שנעשה תוך יום אחד, וכמו שכבר שמעתם, כבר למעלה מ-30 שנה אני מצלם מסביב לעולם בנושא הזה של בעלי החיים הגדולים, והסיבה למה שיצאתי לצלם אותם. צילום הוא למעשה אמצעי להתקשרות עם אנשים אחרים. הוא לא רק על מנת לצלם. השאלה היא מה אנחנו עושים עם הידע והיכולת שלנו לצלם, עם הכלים האלה של, שנקרא מצלמה. אני יודע שיש פה הרבה צלמים וצלמים ויש לנו מצלמות ויש לנו קנון ויש לנו נייקון ועדשות. זה בסך הכל קופסה שחורה עם חור. אם אנחנו יודעים איך לקרוא אור ואיך לקרוא מה שנקרא קומפוזיציה של המגזין, אז אפשר ליצור דברים שכמעט לא קיימים, רואים אותם בצורה לגמרי אחרת, מה שרואים אותם דרך העדשה ודרך כל האביזרים וכל הלחצנים וכל האפשרויות שהמצלמה נותנת. זה מוח של מישהו אחר. השאלה איך אנחנו מתגברים על כל הכלים האלה או לא משתמשים בהם, רק בבסיס, שהוא קופסה שחורה עם חור ולהבין איך האור עובד. בואו נראה. אני בחרתי לעצמי את הנושא הזה של הבעלי חיים הגדולים כתוצאה, כמו שראיתם בראיות שהיה היום בבוקר, משום ששמתי לב שהתרבות שלנו, שלנו של כל העולם, לא של האוכלוסייה שלנו, השתמשו בים כאמצעי נגף נגד הקהל או לשלוט בקהל, ואם זה יהיה ג'וז, ואם זה יהיה איזה שהם סרטים או ספרים אחרים, כולל לצערנו גם ז'אק קוסטו, אבל הוא ישאר לנו דברים טובים וגם דברים לא כל כך טובים. חלק מההתלהבות שלי מהים. אבל למה זה לא עובר? למה זה לא עובד? הנה זה עובד. אוקיי, אני צריך להיות קרוב כנראה. כמו לבעלי חיים. אז לא, לקחתי לעצמי את האחריות אחרי, לפני 20 שנה, כשהחלטתי להיות צלם, לא הלכתי לבית ספר, לא היו לי קורסים ולא יצרתי לעצמי פורטפוליו. יצרתי לעצמי סיפור, ירדתי לאיזה אי באיים הקריביים והקרבתי איזה 5,000 דולר מעצמי וירדתי לצלם. צילמתי, שלחתי את התמונות האלה למגזינים לפני 20 שנה ומאז ההיסטוריה שלי השתנתה ב-180 מעלות. משום שברגע שאתה צלם או אומן, הבעיה העיקרית שלנו בתור אומנים, אם נקרא להם, היא להוציא את התחולה שלנו, מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו מרגישים, מה שאנחנו ביצענו, לתת לאחרים, לתת לנו פידבק, או לקנות או לא לקנות, לקבל או לא לקבל. זאת הבעיה הכי גדולה, איפה שאנשים נרתעים מלחשוף את עצמם. ברגע שאתה חושף את עצמך, כמו שעשה ון גוך ומונה ורבראן וציירו, היום אנחנו יודעים שהציירים האלה שווים מיליונים. אם כל אחד מאיתנו יישב וילמד איך הם ציירו ואיך הם השתמשו באור ואיזה קווים מנחים של התמונות שלהם, אפשר להעתיק אותם אם אתם רוצים להעתיק אותם, או to emulate, איך אומרים emulate בעברית? לדמות ולהעביר את זה לענפים שונים שמה שאתם רוצים יהיה באופנה ויהיה בפעלולים טכניים או יהיה מתחת למים. לקחתי לעצמי את האפשרות הזאת, היות ואנחנו כל בני אדם מתקשרים על שלושה גוונים שונים, או שלושה צורות תקשורת שונים. אנחנו, או שאנחנו kinesthetic, מאוד, מאוד פיזיים, או שאנחנו visualize, או auditory, שאנחנו אנשים שמקשבים, שומעים ויודעים לשיר. אני לא הייתי אף פעם במקהלה, אני לא יכול לשחזר, לא יכול לשרוק אפילו. אפילו אם רואה בחורה יפה עוברת, אני לא יכול לשרוק לה. אבל אני יכול לצלם אותה יפה. אני I'm visual and kinesthetic. הייתי חייב למצוא לעצמי דרך איפה להביע את עצמי בשטח ולעבוד עם הבעלי חיים הגדולים האלה ולצאת לשטח, למים עמוקים, למים הרחוקים יותר, היה דבר שעניין וריתק אותי. אני עבדתי בזמנו כמו שאהרון זוכר וכמו שפירו זוכר לאורך ים סוף משנת 80 עד 88. אבל ראיתי את כל הריפים וראיתי גם ריפים אחרים בעולם, למה החברה גדלה וצמחה והוציאה טיולים מסביב לכל העולם. אבל ראיתי גם את הנזק שאנחנו גורמים, או שהספינות גורמות. אנחנו בתור אנשים לים,
גם בכלל הטכנולוגיה שלנו, התעשייה וגם בכלל הצוללים. אני החלטתי שנת 88 למכור את החברה ולעבוד רק במים עמוקים, איפה שלי לא יהיה חלק בשבירת או בפגיעה בריפים או בשונית. ולכן החלטתי לעבוד מה שנקרא שנים של anthology of years of having fun, pushing the envelope, literally, photographing on the edge of wilderness, comfort and common sense. וזה מה שאני הולך להתחלק איתכם היום הערב. איך לקחת את המצלמה ולעבור לשטח הזה. אם הייתי דבורה, או הייתי פרפר, שיכול לעוף לכל מקום בעולם, אמרתי לכם, אני מבקש מכם לשחרר את כל המחשבות וכל מה שאנחנו יודעים, בית, משפחה, חובות, מכונית, ילדים, לשחרר את המחשבות האלה, לקחתי על עצמי, או לוותר על הדברים האלה באיזשהו מקום, אבל לחיות את החלום שלי של החיים. וזה ששמתי את עצמי לפניכם כרגע, או לפני כל האנשים בשנים שקדמו לזה. ואז אמרתי, אם אני פרפר או אני הדבורה, אני יכול לעבור מצוף לצוף, מפרח לפרח שיש לו את הדברים הכי יופיים, איפה הבעלי חיים הגדולים של העולם נמצאים? ומה השיטת פעולה שלהם? איך הם נעים בעולם? לכולנו יש תוואי פעולה, אנחנו הולכים בבוקר, שותים קפה, לארומה, או שהולכים לבנק, ואחר כך הולכים למשרד, או הולכים בצהריים, לאותו מקום לאכול צהריים וכו'. לבעלי חיים יש אותו דבר. כל בעלי חיים יש להם תנודות ותנועות מאוד דומות כל שנה. יש להם מחזוריות, מה שנקרא. ולכל בעל חיים, בכל מקום שיש פה מצלמה, יש פה בעל חיים אחר, שנה ממקום למקום, וזה השיא שבו הם נמצאים בתקופה מסוימת של השנה. בתוך כדי ה-30 שנה שאני עובד בשטח, הגעתי למצב שבו אני יכול באיזשהו מקום לביית או לאמת, להגיע לתחנה עם הקליטה הכי טובה, או להגיע לשבוע או לשבועיים המיוחדים של השנה, שבו יהיה פיק פרפורמנס של אותם בעלי חיים שאפשר יהיה לפגוש אותם ולא לפספס. בואו נתחיל עם אדום הלבן. אנחנו יודעים שהאדום הלבן הוא בעל חיים, שהוא טורף, הוא יכול לפגוע בנו בקלות וכל הסיפור הזה. אבל להיות בטבע ולצאת למסעות, יש מסעות שהן רק של 10 ימים או 12 יום או של 5 ימים, ואז רואים רק מה שרואים, או קבוצות גדולות. הסיורים שאני מוציא, זה סיורים, זה לא טיולים או אקספדישן אני אקרא להם, הם בסגנון של ה-BBC או נשת ג'אוגרפיק שיוצאים לעשות עבודות בשטח. הם קבוצות קטנות של 2-4 איש, 6 איש הכי הרבה שלוקח איתי למסעות מהסוג הזה. קבוצות קטנות אפשר לעבוד איתם בשטח ולהישאר תקופות זמן יותר ארוכות. במקרה הזה זה עד שבועיים ימים. ולהיות בשטח ולהבין מה הייחודיות ומה המעלות ומה החסרונות של הדוב הלבן. הדוב הלבן, חוש הריח, הוא החוש הכי מפותח עצמו. אם אנחנו נגיע למצב לעבוד ביחד עם האיניוויט, עם האסקימוסים, שבו הוא יגיד לי מתי הרוח משתנה, הוא לא מהדוב הלבן אליי, אז הוא לא מריח אותנו. ואנחנו זוחלים על הקרח יום, יומיים, שלושה, ארבעים, עד שאנחנו נתקרב למרחק שפחות ממני עד הדוכן של המחשב. ונגיע לתוצאות מהסוג הזה. אבל צריך להיות מוכנים ולהיות ערים. צריך לדעת את הכלים שאנחנו עובדים איתם, צריך להיות הלבוש המתאים, וגם לעבוד עם צוותים, עם אנשים שיודעים איך להוביל את האנשים לשטח. וגם עם אמצעי הגנה. משום שברגע שהדוב עומד, ואם הרוח משתנה, סביר שיהיה פה סכנה לאנשים. אבל מי ששאל אותי היום, לפני כן, מה מסוכן? סיכון, למעשה, זה מצב שבו אנחנו נמצאים, כשאנחנו נכנסים לאזור שאנחנו לא יודעים מה יקרה בו, או נמצאים עם בעל חיים שאנחנו לא יודעים מה קורה בו. בעובדה היא שיש לנו ויקיפדיה, יש לנו גוגל, ויש הרבה מאוד מחקר על כל בעלי החיים מהסוג הזה. הרבה מאוד ידע אפשר לצבור, משום שמעתם מה שאמרתי בטלוויזיה היום, וזה המוטו שלי, להרבה מאוד מהשלבים של החיים, וכמו שתראו בתמונות, זה שידע הוא האויב מספר אחד של פחד. והידע הוא זה שנותן לי להבין שאפשר להתקרב לבעל חיים, ואפשר להיות איתו ולהבין מה צורת הפעולה שלו. איך הדוב הלבן משתמש בחוש הריח? הוא הולך לאורך הקו, לאורך קו הקרח, שבו כלבי הים הרי שברו את הקרח לנשום. וכשהשלג כיסה את זה, הדוב הלבן יכול להריח דרך השלג, בדיוק איפה היה החור של הכלב ים, ואז הוא משקיע את כל המשקל שלו, ומנסה לפצח את הקרח כדי לטרוף את הכלב ים שנמצא שם מתחת לשכבה הזאת של השלג. אנחנו פספסנו ולא נשארנו מספיק זמן לעקוב אחרי הדוב הזה, אבל 6 שעות אחרי זה מצאנו את הנקבה ביחד עם הוולדות שלה, כשהם כבר התחילו לטרוף את הכלב ים. כל בעלי חיים
קריש, אריה, טייגר, לא חשוב מה, כל בעלי החיים יש למה שנקרא טווח ביטחון, או מה שנקרא safety margin או comfort zone. אנחנו בתור אנשים גם כן יש לנו comfort zone, אנחנו מחפשים כמה שיותר מרחק אחד מהשני, לא רוצים לגור אחד על יד השני, באוטובוס ובמכונית, מנסים תמיד לשמור על מרחק. אותו דבר לבעלי חיים. כל הבעלי חיים, במיוחד הבעלי חיים הגדולים, הם לא טורפים אנשים, או אם אנחנו לא חודרים לשטח שלהם. הם לא יטרפו. ובעיקר, אם אנחנו לא סותמים להם, חוסמים להם את האפשרות הבריחה, או את האפשרות הנסיגה. זה מה שמחפשים קודם. למה? משום שבעלי חיים הגדולים, הם בדרך כלל מביאים מספר קטן של קלדות, והם חוששים לעצמם קודם כל. רק במקרה שהם מרגישים שהם חסומים והם לא יכולים להגן על עצמם או לא על הבנדות שלהם, אז הם יצאו למצב של הגנה, זה לא מתקפה, זה הגנה. במקרה הזה חציתי את המרחק שמעיני לבין אדום הלבן, ובמיוחד שיש לה שתי נקבות, זה מצב של התגוננות או סימן לנו להבין, תן לי את ההזדמנות, בוא ברגע אני חייב לזוז אחורה. זה כביכול סימן שאנחנו חדרנו לגבול שלו. והנה פה נעמדה, התרחקנו את 4-5 מטר, היא נעמדה מולנו עם שני הגורים שלה, ולא רק זה, שהתיישבנו וכולנו ביחד, ה3-4 איש ביחד, לא בנפרד, ביחד, זה היה רק גוף אחד בשבילה, כך שהיא לא הרגישה שאנחנו מסכנים אותה. התיישבנו ואז היא נעה יחד בתיעוד הגור בין הרגליים, ואז התיישבה אפילו קצת יותר רחוק מאיתנו ביחד עם שני הגורים שלה, והם התחילו להם to manicure או to clean her up. ישבנו שם למעלה משש שעות. דרך אגב, חודש מאי, יוני, בקוטב הצפוני, זה כמעט 24 שעות דיילי. So it's not a problem. ואז הגורים התקרבו לנו מרחק שממנה אל השורה הראשונה לכאן. המשכנו לנוע לאורך הקרח בימים, ואז מצאנו דוב לבן, להתחכך לו באיזה שם, באיזה אגם, אם נקרא לזה, של אפשרת השלג. ישבנו איתו 3-4 שעות, שמנו את החצובות, את המצלמות, ישבנו וצילמנו כל אחר הצהריים. מה שאנחנו רואים פה הוא ממש קלאסי, ולהבין מה קורה הרבה מאוד בשטח. קודם כל אלה אינויט, דה אסקימוס. רואים את הבגדים שהם לובשים אותם, הם בגדי אור של הכלבי ים, או של האוקס, של בעלי חיים שחיים שם. אבל מה שאנחנו עוד רואים, מה שמאוד מעניין, אם שמתם לב, מה הם מחזיקים ביד? חתיכת עץ, ולעשות את המשות. למה הוא שם את המשות במים? מה זה? מישהו יודע איפה המקום הכי טוב, מה המקום הכי אקוסטי בעולם? מים, למה? המים דחוסים פי כמה מהאוויר שלנו? פי 800. צלמים מתחת למים זאת בעיה טראגית או קריטית שלנו. כן, אנחנו צריכים להיות מאוד קרובים לבעלי חיים כדי לקבל... אבל המים דחוסים פי 800, זאת אומרת שלא הבימה, שהיא תחת בנייה כרגע, סליחה, אבל לא אפילו הקרניגי הול ולא האופרה האוס בסידני, יש להם את היכולת להעביר לנו קולות ברמה כזאת. זאת אומרת שפה, ומה עשויים הכלים הטובים ביותר למוזיקה? מעץ, כינור, פסנתר, גיטרה. הם שמים את המשות במים כדי לשמוע מתי הלוויתנים מגיעים. ואז אני ביקשתי מהחבר'ה, ואז הציעתי לחבר'ה שלי, לאלה שהשתתפו בטיול, לעמוד ולהיות מוכנים עם החצובות ועם המרדשות למה שיבוא לאורך קו החוף, לאורך הפלורג'. ואז ראינו את הנרוול. רק לסחרים יש את השן הזאת שיוצאת, רק לסחרים, לנקבות לא, ומספר מאוד קטן מאוד, מאוד נדיר, יש לפחות שניים. עוד הבלוגה. גם מעל המים. וגם לה, איך זה נקרא בעברית? נפתלים. זה סיפור מאוד מעניין על נפתלים, שהם כמו האינדיאנים למעשה, או כמו אנשים, שבטים פרימיטיביים אחרים, כשבן אדם, או כשהאדם עומד למות, הוא עוזב, הוא מרגיש, הוא נופך את נשמתו, הוא עוזב את הכפר, הוא עוזב את המאהל ונודה למרחקים ומת לבד ונעלם.
פה האמא מטפלת בנקבה שלה, בבנת שלה, ופה נקבה שעזבה למעשה את כל הארמון הזה, ונעה איזה 300-400 מטר רחוק מהארמון, היה קרח בני של בערך 100-150 מטר, עם המצלמה הייתי צריך לשבור את הקרח כדי להגיע למה ידעתי מראש שהיא נמצאת שם, למה היא נמצאת שם? אבל להגיע אליה לקח איזה 4-5 שעות רק כדי לתפוס את הרגע שבו אפשר היה לצלם אותה, שהשמש משתקפת בעין שלה, של הנקבה, עם השלבים היפהפיים הגדולים האלה, וכמה שזה פראי, אבל זה רגע אמת לנקבה הזאת שהיא למעשה הולכת לנפוח את נשמתה. מי יודע מה זה? מה זה? The blue whale. מה אנחנו יודעים על blue whale? הבעל חיים הכי גדול שהיה אי פעם על כדור הארץ. מגיע לאורך של למעלה מ-30 מטר. וככה אנחנו רואים את הגודל שלו. לעומת הסירה שהיא בסביבות 11 מטר. או התמונה הזאת. ממש לא יודע את הגודל שלו. וזה לא מהמטוס. כדי להגיע לרמה הזאת, אני מוציא משלחת קטנה של 4 איש, פה צוות אחד מצד ימין, מצד שמאל, מצד שמאל הוא מגרמניה, מצד ימין הוא מאנגליה, ושאר אנשים על הצוות, החבר'ה שעובדים איתי על הספינה, מטוס קל באוויר שהולך ומחפש לנו, סקאוטינג פלייט שהולך ומחפש לנו את הלוויתנים, אנחנו יוצאים מסן דייגו, למה הם הפתוחים לכיוון מקסיקו לחפש אותם. הבעל חיים הזה הוא למעשה כמו כל הלוויתנים, הוא אקוסטיק אנימל, זאת אומרת שהוא לא, הוא שומע טוב מאוד. זאת הבעיה כשאנחנו מתקרבים אליו עם הספינות מהסוג הזה, ושומעים את הרעש הם יודעים מיד. לכן מה שאנחנו עושים, משתקים את הספינה לגמרי, משתיקים אותה לגמרי, סוגרים את המנועים, סוגרים את הגנרטורים, ואז יורדים למים עם קייקס. אפילו לא בשחייה, למה שחייה עם הדולפינים, עם הסנפרים, למעשה הם שומעים אותם ואז הם בוכים ויורדים למים. ואז אנחנו משיקים למים, אני משיק למים את הקייקס עם מומחים או קייקרס טובים מאוד, והם מסיעים את האנשים לכיוון הלוויתנים. ואז האנשים יודעים מתחת למים לצלול איתם. ואז רואים את הגודל של הבעל חיים הזה. שתי התמונות האלה צולמו למעשה בסרי לנקה, התמונות הקודמות צולמו מול חופי סן דייגו, ומה שאתם רואים בתמונה הזאת זה למעשה אני צולל, המקומי שבסרי לנקה הם בקושי יורדים, יודעים איך לשחות, בטח לא לצלם. נתתי לו את המצלמה, כיוונתי אותה ואמרתי לו לצלם כמה שאתה יכול. היום במצב של דיגיטלי אפשר לצלם 1,000, 1,500, 2,000 תמונות בחצי יום. והוא ישב וצילם בסביבות באותו יום למעלה מ-1,500 תמונות, או 1,400 סריקות. 3 תמונות יצאו טובות. אבל אני המשכתי לצלול, אבל בשבילי זה תענוג. וככה קרוב אפשר להגיע אליהם. רואים פה במיוחד את העין. או, מה עשיתי? רואי. ביטלתי. או, חזרתי. רואים את העין של הלוויתן, מה שעוד מעניין מאוד, חלק מהסיפור של הלגאסי, הוא שעל כדור הארץ היו בסביבות 250 אלף לוויתנים כחולים, בסביבות 1900 עד 1950. מאז ועד היום רק 12 אלף לוויתנים כחולים נשארו על כדור הארץ. הנקבה צריכה להיות בת 13 לפני שהיא יכולה להמליט. לוקח לה להמליט כמעט 16 חודש, ורק אחד כל 4 שנים, 4 או 5 שנים. או כזה קרוב היינו אליהם. זה גם כן צילום מהאוויר, איך שהלוויתן עולה עם הבטן שלו מלאה בקרילס. ופה רואים את הבלו, את הנשיפה שלו, שהיא עולה לאורך של 10 מטר, מול חופי בחר קליפורניה. ואת הזנב המדהים. את המים שיורדים. זה פלש מהצד שלו. ואת התמונה המדהימה הזאת. עם עדשה של 16 מילימטר, מי שמכיר את הפישה. נעבור הלאה לתקופה אחרת, למקום אחר בעולם, אנחנו עוברים למעשה לנורווגיה, ואנחנו הולכים לשחות עם האורקות.
עוד פעם, תפיסה מאוד קריטית של, של התרבות שלנו, מה אנחנו קוראים להם, מה אנחנו קוראים להם, killer whale, או לוויתן קטלן. אין דבר כזה למעשה. אין דבר לוויתן קטלן. יש לנו שלושה סוגים שונים של אורקות, ואורקות זה למעשה דולפין עם שיניים בלבד. אבל השם לוויתן קטלן, או אססן ביינה, או הוא שם שנקלט כתוצאה מכך שתרגמו את הספרים של הנבטים הספרדים והפורטוגזים. וכשהאנגלית תרגמו את זה מספרדית לאנגלית, למעשה מה שהספרדים כתבו, הם תיארו את הפעולה של הבעל חיים הזה. בואו נראה איך אפשר לצלול איתם, או איך אפשר לחיות איתם. בקלות, משום שהם, יש לנו שלושה סוגים שונים של אורקות, מה שנקרא resident, transient and nomad. Everybody speak English here, right? כן? אם מי שלא מבין ידידי, נכון? אני לא יכול לתרגם, אבל זה בקלות. הוא בעל חיים שיכול, הוא רואה טוב מאוד, ומתקשר גם מעל המים וגם מתחת למים. בואו נראה מה הם עושים מתחת למים. קלאסי, שחור לבן של האורקה. תמונה מאוד מעניינת שהיא למעשה אחת מהיחידות שכבר אי פעם שאנחנו צוללים עם, או שוחים למעשה, זה לא צלילה אפילו, זה שחייה, או צלילה חופשית עם האורקה. הצלם בתמונה הזאת הוא צלם ישראלי, אולי, אולי הוא פה בקהל איתנו, איתמר גרינברג. איתמר, אתה פה? הוא פה, יופי. הבטחתי לו. אז אני ממשיך להבטיח לו. למעשה לא היה אי פעם מקרה שהאורקה טרפה או פגעה בבן אדם מתחת למים. לא היה מקרה כזה בעולם. המקום היחידי שזה קרה בו, שהייתה תקלה או התנגשות או אסון בין אדם לאורקה, זה היה איפה? בבריכות של דיסני או של סיוורד. כדי... היינו מגיעים לנורווגיה בעיקר בתקופה של החורף, אוקטובר, נובמבר, כשההרינג היו נכנסים לפיורדים, וההרינג מחפשים את המים העמוקים והמים הקרים, ואז האורקה עוקבים אחריהם, האורקות עוקבים אחריהם כדי לטרוף אותם בשבילם, זה כמו דליקטסת. זה לא כמו, זה הדליקטסת שלהם. ואז איך הם טורפים אותם? הם יורדים בלהקה של 14-15 לוויתנים, או דולפינים, והם יוצאים הרבה מאוד קולות, והם פולטים אוויר, וזה מה שדוחף את, את ההרינג על פני, קרוב לפני המים. משום שבתור דולפין הוא לא יכול להישאר מתחת למים כמו שלוויתן יכול. והוא משקיע, משקיע הרבה מאוד מאמץ. אז היא דוחפת את כל ההרינג למעלה עם הבורת אוויר, ואז כשהיא מתקרבת לפני השטח, אז היא טורפת אותם. למי שיש פה ידע או שראה פעם את התוכנית הזאת, איך הם באמת טורפים מתחת למים? נו? הם נותנים מכה עם הסנפיר, הורגים את הדגים, ואז באים ואוכלים. נכון מאוד, הם, מה שהם עושים, הם מפעילים את הזנב שלהם כמו צונאמי, יוצרים כמו צונאמי מתחת למים, מגן כזה של מים, שזה פוגע ב-30-40 מההרינג, הם מתנפצים או נפתחים, ואז האורקה 7 טון אנימל, take one herring, one kilo at a time. 300-400 ביום. לצערנו, הטבע משתנה כל הזמן. ובעיקר, זה לא שאלה שיש לנו מה שנקרא global warming, מה שקורה לנו למעשה is a rapid change of weather pattern. And because of the changes of weather pattern, also בעלי החיים משנים את התנועה שלהם במים, או התנועה שלהם בכלל על כדור הארץ. במים, היום ההרינג לא נכנסים יותר לפיורדים, ולכן קשה מאוד ואי אפשר יותר לראות את האורקה כמו שרואים אותם כרגע. בתור מפעיל או בתור צלם, אני איבדתי את האפשרות לצלם אותם, אלה תמונות מיוחדות, זו תופעה שהשתנתה ב-15 שנים האחרונות. ומה שאנחנו רואים פה, נקבה עם הוולד שלה, והתמונה הבאה, תמונה שעשתה היסטוריה, שנקבה צעירה נושאת את הוולד שלה למשך 7 ימים לפני שהיא הוא מת, והיא נושאת לשבוע ימים עד שהיא משחררת אותו. כמו שאנחנו בתור בני אדם, הלוויתנים והדולפינים הם יונקים, ויש להם רגשות, וזה איך שהיא מביעה את הרגשות שלה. נקבה מנוסית, שהולידה יותר מפעם אחת ופעמיים, היא למעשה תשחרר אחרי יום ותיתן לוולד לנוע במים או להיעלם במים. אבל הסיבה לתמונה שהיא מיוחדת, היא זאת לא רק שזאת התמונה היחידה מסוגה בעולם, היא גם זה שמציינת את מה שקורה בשטח באמת, שיש לנו תמותה של למעלה מ-40% של הדולפינים במים. מי שמבין את הסיבה למה לדולפינים יש כמות, או לכל היונקים, יש כמות כזו גדולה של תמותה במים?
מה זה? זיהום, אבל איך הזיהום משפיע? יונקים, על יונקים אוכלים את הדגים שאכלו את הפלנקטון, והפלנקטון שאף את כל הזיהום מהנהרות ומהבנייה ומכל התעשייה על כדור הארץ. הפלנקטון שאוהבים את המרקיורי ואת ה-DDT, BBC, וזה עובר לדגים ומהדגים לנקבות של היונקים. והיונקים, כשהם מניקים את הוולדות שלהם, נותנים להם חלב מתומצת בכמות של 30-40%. החלב